היי, מה קורה כולם? ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי בסדרת האייסקרים לגאסי צ'לנג'. היום אנחנו מתחילים עם הדור הראשון. פטל, אז זה החוקים והטרייטים והכל, אתם יכולים לעשות פוז ולקרוא ולהסתכל. אז הנה. פטל! אז הנה זה נועה, והוא כאילו, היא חשבה שהוא ממש חמוד בהתחלה, והם כזה דיברו וצחקו, היא פגשה אותו, והנה היא יפה. הנה היא בצ'ר לידר בבית ספר, היא הלכה והיא ממש רוצה להיות בצ'ר לידר עם כל הבנות ולעשות את התנועות ולהיות בקבוצה ולעודד, אבל היא לא יכולה, וזה הבית שלה, הבית הקטן וההתחלתי שלה. כמובן שלקחתי אותו מהעולם ופשוט עיצבתי אותו בצבעים, ממש לא בניתי אותו. הנה היא, שמתי חלות כזה בצד, כי חשבתי אולי זה יהיה חמוד כזה. הנה היא מתאמנת על הקריזמה, כי היא צריכה קריזמה רמה 10. עכשיו, זו רמה מאוד גבוהה. הנה קופרדייל, אימא'לה, קופרדייל, אני מתה על העולם הזה. הדור הזה פשוט גרם לי להתאהב בעולם הזה. ואתם רואים את האיש שם בצד? נראה לי היא נדלקה עליו מרחוק. היא כאילו ראתה אותו ואמרה, וואלה, הוא חמוד. הנה היא הולכת, ויש לה פרצוף של אני הרגע בגדתי במישהו, למרות שהיא לא עשתה כלום. את הפרצוף הזה עוד נראה. הנה היא עושה הליכה ליד הים. פה קרה משהו מאוד מעניין. אני בטעות שמתי על הלוט טרייט של כאילו בית לחיות וכאילו לחתולים משוטטים, ואז החתול הזה פשוט בא והתנחל אצלנו. והנה הבית ספר שלה, וגם היה שם את נועה. הנה נועה ומלקום, איך שלא קוראים לו, סיידין, אני לא יכולה לקרוא את השם הזה באמת. אז הנה הם כאילו מדברים, ואז היא מדברת עם נועה אמנם, אבל העין שלה במקום אחר אצל מלקום. הנה היא מדברת איתו והיא נמסה. לא רואים את זה, אבל היא פשוט נמסה. והנה שני הבנים פשוט בבית ספר, פשוט יושבים בבית ספר ולומדים. מה זה לומדים? הם כאילו לא כאלה טובים בזה גם. היא צריכה שיניים לקראת הדייט. על הדייט עם נועה שהסתיים בנשיקה. והם פשוט דיברו מלא לא באמת קרה משהו חוץ מהפרסט קיס, אבל מיד אחרי זה פשוט נסעה לעולם אחר, ממש קרוב, ופשוט פגשה את מלקום, כי הוא גר הרי באויזיס ספרינג, אז היא פגשה אותו רק שם, באיזה, לא זוכרת באיזה עולם. הנה פה היא שוב פעם עושה צ'ר לידר, למרות שהיא לא יכולה להיות בנבחרת. אתם עוד תגלו למה. והנה היא מצטלמת, היא מה זה חמודה, אני מה זה אהבתי אותה. היא ממש, הנה היא עושה פוזות, והזאת היא פשוט ליטרלי קנאה, ראיתי את הפרצוף שלה. זה הבית, תתעלמו מזה, היא יצאה לריצה קטנה בקופרדייל, זה פשוט העולם הכי פעיל והכי יפה שראיתי. הנה היא כזה ליד הים, מצטלמת, תראו אותי, כי גם היה לה איזה 3,000 עוקבים או משהו כזה, ואז היא שמעה שיש מישהו חדש, משפחה חדשה, והיא הלכה אליהם, משפחת סאמר, וזה מאט, היא באה בשבילו בעיקרון, כי היא חשבה שהוא ממש חתיך, והנה קיושי איתו עם הלב. זה הפרום שלהם כמובן, ומאחורה, כאילו בובה, זאת, אני לא זוכרת בדיוק את השם שלה, לפי דעתי, ממש לפי רק דעתי, זאת קוריה. הנה נועה, שהיא כבר איתו הייתה במערכת יחסים די עמוקה וזה, הוא תפס אותה בוגדת בקיושי, לא הצלחתי לצלם את זה כי זה היה ממש מהיר, אז היא ניסתה כזה לנשק אותו, אבל הוא לא נתן לה. ואז היא כזה יצאה לריצה עצובה, הייתה לא בטוב. אבל אז מת הגיע, ופשוט היה להם כיף. הם עשו מלחמת קריות, היא גירשה אותו מהר בגלל שהיא ראתה את מלקום, והיא ממש רצתה, ממש כאילו אהבה אותו, כי היא חשבה שהוא שרירי וזה, אז הם עשו first kiss, ואז הוא הראה לה את השרירים, ואז היא הלכה להצטלם ועשתה את הפוזה הזאת. לא, אני בחרתי. ואז יום אחרי זה יצא לה אקנה מטורף, וגם קיושי בא, והיא לא הספיקה לשים את הפודרה כדי לחסות את כל זה,
וכאילו ראו את כל זה, והם הצטלמו קצת, ואז הוא רצה להצטלם לבד, אבל היא נדחפה לכל התמונות. ואז היא ניסתה לעבוד על הביטחון העצמי שלה, בגלל שיש לה טאקנה, ויש הנה קצת תלבושות, והיא עשתה שיעורי בית, קצת ממש לפני בית ספר, קצת לפי בית ספר. והנה חברה שלה באה, עכשיו אני אגיד לכם את השם האמיתי שלה, כי קוראים לה קורי, הן מתחבקות, איזה חמודות, הנה כזה, אני לא זוכרת מה קרה, הנה פה היא הלכה למסעדה עם קסנדרה גוט. עכשיו, אני עשיתי מהפך כזה גדול לקסנדרה גוט, אתם לא מבינים. עשיתי אותה כל כך יפה, הנה תראו, פשוט מדהימה, מה אני אגיד לכם. ואז היא כזה חושבת שהיא חיה את החיים הטובים והשלבים. היא הלכה אחרי זה הביתה, אחרי החברות, אחרי המסעדה, אחרי הקפה, שאגב אני הורדתי מהגלריה. היא קשתה קצת הבית, והנה הוא, זה היה הבית, ככה הוא נראה מבחוץ בלילה. אני פשוט לקחתי אותו מהעולם, ופשוט קשטתי אותו, אתם יודעים. ואז היא הלכה עם קאורי ועם סוואנה למין מקום כזה שמפתחים בו סקינים לפי מה שהבנתי, וסוואנה פשוט ברחה ממנה. זה היה מאוד אכזרי. ואז ממש כמה דקות אחרי זה היה את הפסטיבל אוכל חריף, וממש רציתי לנסות אותו, כי בדיוק קיבלתי את ההרחבה של סן מיישונו, של הסיטי ליבינג, ועשיתי וראיתי, והנה האוכל החריף. עכשיו, היא פגשה את מרלון שם, והיא חשבה שהוא מאוד חתיך, אבל אז היא ראתה את קיושי שם, והיא התחרתה על זה שהיא חשבה ככה, כי קיושי הרבה יותר חתיך, והיא כאילו הפלרטטה, ואז היא כזה אמרה, רגע, לא, אני לא רוצה לאבד את קיושי, עדיף שאני אאבד את המרלון הזה. ואז היא התנשקה עם קיושי מול מרלון, והוא פשוט קינה, זה פשוט היה, זה היה ממש מצחיק לראות את זה. ואז הם גם נהפכו בסט פרנדס באותו הזמן, מול מרלון, אוקיי, הכל קורה מולו. ואז אחרי זה, יום אחרי זה הוא בא אליה, והם כזה הסתכלו על השמיים, ופה, די, קופרדייל פשוט המקום המושלם. פה היא שחתה בים, שאגב לא ידעתי שאפשר לשחות בו, וזה היה ורוד אז צילמתי, והיא הגיעה עוד משפחה, והיא פשוט באה לראות אותם, היא מאוד אוהבת אנשים, והיא באה לראות אנשים, היא באה לראות את השכנים שלה, אז היא כזה דיברה וזה איתם, והיה לה כיף. אבל הנער שהראיתי מקודם, הוא פשוט היה סנוב רצח, הוא לא רוצה לדבר איתה, אז היא חתכה הביתה, עשתה נאפ על השזלונג, ואז היא כזה שמעה שיש עוד משפחה, אז היא הלכה לראות מה קורה, והם פשוט חתיכים. שזה 3 בנים, זה 2, ויש עוד אחד, הנה הוא. פיוטרו מיומני ערפד. סליחה, יומני ערפד זה יומנים. זה יומני ערפד, יומנים. ואז היא כאילו הלכה למט, ויש את ג'יל, למט, ויש את ג'יל, קוראים לה ג'יל, נראה לי קוראים לה ג'יל, כן, קוראים לה ג'יל, והיא פשוט השפילה אותה. היא מאוד אהבה להשפיל אותה. והנה מאט, הוא פשוט חתיך. די, לא צוחקתי אתכם. הוא חתיך ברמות. והם עשו כמה סלפיז, ואז היא הלכה הביתה, ומיד אחרי זה היה לה בית ספר, אז היא הלכה, והיא יצאה לדייט. עכשיו, אני לא בדיוק זוכרת איך קוראים לו. קוראים לו קונור, שם אימא'לה, צילו. אני מספרת שהוא לבש את החליפה הוורודה, בגלל שכאילו הוא יודע שזה הצבע אהוב עליה. ואז, שנייה אחרי שהיא חזרה מהדייט, היא כזה חזרה ממש מוקדם בבוקר, אז קיושי פשוט הגיע ונתן לה מתנת אהבה, והוא הביא לה, נראה לי נחשתם נכון, כינור. ואז היא יצאה לדייט, פשוט היא יצאה לדייט עם מישהו שקוראים לו, רגע, אנטון. והיה שם גם את הסדיינין הזה, סיידין, וגם אמא שלו מאחורה. עכשיו, היא פלירטטה ממש עם הסיידין הזה, לפני זה, והיא לא רצתה שיראו את זה. זה הבית, הנה היא פשוט, זה היה תמונה מאוד מאוד מצחיקה, זה מאוד הצחיק אותי, אז רציתי להראות גם לכם. ואז פשוט היא הזמינה את נועה באיזה 9 בלילה, בשביל להגיד לו, אני שונאת אותך, אנחנו נפרדים. והנוף של קופרדייל בחיים לא עוצר.
ועברו לה 3-4 שבועות, ויש לה יום הולדת. היא הזמינה את קיושי ואת רוב החברים, הרוב בנים, כי היא רצתה לגרום להם לקנה, כי היא רצתה לנשק את קיושי. אוקיי, זה הלוקים שלה כשהיא יאנג אדולט. אז ככה, שני אלה היו שלה דיילי, גם זה, וזה של הפורמול, שני אלה, וספורט, ויש לה גם את השינה, לשינה יש לה 1 לפי מה שאני זוכרת, או 2, זה פורמול, לא, זה פארטי, סליחה, זה בגד ים, או בגד ים, זה כאילו לקיץ, תתעלמו מהלוק הזה, אני הורדתי אותו, בשנייה שיצרתי אותו, אני פשוט הורדתי אותו. זה הלוק של החורף, והנה, שוב פעם, קופרדייל, זה פשוט הסרטון של קופרדייל, אני אומרת לכם. ואז הגיעה החתולה, מקודם, או חתול, אני לא בדקתי מזה. פשוט באה אליה לבד, והיא הייתה מה זה חמודה, והיא כזה, כאילו עם היד ככה של אולי אתה תקיף אותי על זה בזהירות. ואז היא חשבה לעצמה. אני מכירה אותה די טוב, הוא חתול רחוב. אולי אני ממש חמוד, למה שלא? מה יש לי להפסיד בזה? היא ליטפה אותו עוד קצת לפני שהיא מקבלת את ההחלטה הגדולה. וזהו, תודה שצפיתם בסרטון היאנג גדול.